בעזרת השם, השבת נקרא פרשת חיי שרה. תמיד אני מזכיר, אתם פה ותיקים איתי, זוכרים שיש לנו שתי פרשיות בתורה שהמילה חיים מוזכרת בשם של הפרשה ויש משמעות לשם של הפרשה. כן, ככה רבי מלובביץ' כותב ומביא מקדמונים, זה לא סתם שם של הפרשה, פרשה קרויה ככה, אז יש לזה משמעות. ואם יש לנו שתי פרשיות שעוסקות בפטירה ודווקא הן נקראות חיים, חיי שרה, יש לנו פה פטירתה של שרה וגם פטירתו של אברהם אבינו, ודווקא הפרשה הזאת נקראת חיי שרה. וגם יש לנו פרשת ויחי בסוף החומש, ששם יש לנו את הפטירה של יעקב והפטירה של יוסף, ועוד פעם נקרא ויחי, לשון חיים. אז זה כבר בא ללמד אותנו ולפתוח לנו ככה פתח להבין, התבוננות, המשמעות של חיים. מה שבדרך כלל אנשים תופסים, מה זה נקרא חיים? חי ולא מת. הכוונה מהרגע שאדם נולד, עד הרגע זיבול הבטרייתא, עד שאדם נקבר והולך לבית עולמו, זה המשמעות של חיים. אז אתה רואה כאן, דווקא פרשיות כאלה שעוסקות בפטירתם של צדיקים, דווקא הם נקראים חיים. זה אומר לך שיש גם חיים, שהמושג חיים הוא מושג יותר רחב. הוא לא רק בפרק זמן שאדם נמצא פה נשמה בגוף, אלא הנשמה הייתה כבר קודם, והנשמה גם ממשיכה אחר כך. יש פה פרק זמן בעולם הזה שהיא נמצאת בתוך הגוף, יש לה משימות שהיא צריכה לעשות, ולנצל את הזמן שהקדוש ברוך הוא שם אותה פה בתוך הגוף, כמו שעכשיו אנחנו שומעים סיפורים על הנופלים, על האנשים הזה, שכמה דברים הספיקו בחיים הקצרים שלהם, יצקו תוכן לחיים שלהם. באמת יש כאן לשון מאוד מיוחדת של אור החיים הקדוש בפרשה, אני תמיד אוהב ככה לחזור עליה בפרשה הזאת, יש לו לשון כזאת, אומר ואומרו חיי שרה, לשונו של אור החיים הקדוש, כי הצדיקים מחיים והרשעים ימיהם מחיים אותם. תראו איזה עומק יש במילים האלה. הצדיקים מחיים את ימיהם, הם יוצקים תוכן לימים, מחיים את הימים, ולא רשעים שהימים מחיים אותם. הימים מכוח האנרציה, השם משוקעת, השם מזורחת, והוא באמצע עובר לו הזמן. אז לכן חיי שרה, שרה במובן הזה, החיים שלה, מה שהיא עשתה בעולם הזה, ממשיך איתה גם הלאה. הדברים של הנצח ממשיכים גם הלאה. אותו דבר גם בפרשת ויחי. יש כאן מפרשים נותנים דעתם שהתורה כאן מעריכה הרבה מאוד בפסוקים שמתייחסים לקביעת המערה. ותמיד שיש כזה דבר בתורה שהתורה מעריכה בפרטים כאלה שלכאורה אתה אומר מה כל כך חשוב לנו. אתה יכול לכתוב לנו צדיק, אברהם אבינו קבר אותה במערת המכפלה, איך הוא קנה, מה הוא קנה, מה הדו-שיח, מה משנה לה, התורה לא מעריכה בדברים כאלה. כן, תכלס הוא קנה, מה זה כל הדו-שיח ופיגולי בעפרון בית סוחר ותכלס משא ומתן על הכסף, בסוף הוא נתן, בתכלס הוא קנה, למה התורה מעריכה? אז תמיד שיש כזאת עריכות כזאת בתורה, מפרשים נותנים דעתם על הדבר הזה, כי התורה דרכה לקצר, לא בא לתאר מקום שלא צריך לתאר כל מיני תיאורים. אז אבן עזרא אומר, ונזכרה זאת הפרשה להודיע מעלת ארץ ישראל על כל הארצות, לחיים ולמתים. יש עניין גם בקבורה של איפה נקברים, יש מעלה להיקבר בארץ ישראל, להודיע את הדבר הזה, אז התורה כתבה פה כל הסיפור הזה. ועוד לקיים דבר השם לאברהם להיות לו נחלה, כך אומר כאן אבן עזרא. גם הרמב"ן מעלה 3 אפשרויות, מדוע כאן התורה האריכה, והוא אומר ככה, אפשרות ראשונה, ונכתבה זאת הפרשה להודיע חסדי השם עם אברהם, שהיה נשיא אלוקים בארץ אשר בא לגור שם, והיחיד, וכל העם היו קוראים לו אדוני, והוא לא אמר להם כן שהיה שר וגדול, וגם בחייו קיים לו וגדלה שמך ויהיה ברכה, ואשתו מתה ונקברה מנחלת השם. אפשרות ראשונה אומר הרמב"ן, כל הערכות של הפרשה, לראות איך יתקיים באברהם, מה שהקדוש ברוך הוא כבר הבטיח לו, וגדלה שמך ויהיה ברכה בתחילת לך לך, הנה זה יתקיים. הוא רק מגיע, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, איזה כבוד נותנים לו. הוא לא פרסם מי הוא. ישר הגיע אברהם, כולם ידעו מי הוא. איזה כבוד נתנו לו, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. אז הנה יתקיים בו, להודיע פרשה את הכבוד והברכה שהתקיימה בו. אפשרות שנייה, למה נכתבה זאת הפרשה? ועוד כי רצה להודיענו מקום קבורת האבות, באשר אנחנו חייבים לכבד מקום קבורת אבותינו הקדושים. יש פה עסק גדול במערת המכפלה, שם נקברו אבותינו, להודיע מעלה הזאת, לכבד מקום קבורת אבותינו, שלא יהיה דור מן הדורות, תגידו חברון, מה שאתה מחפש שם? מה? לא, התורה מעריכה פה, בתורה, אותה תורה שאתה רוקד איתה בשמחת תורה ואתה עושה הגברה ומנשק אותה, התורה פה מקדישה לסיפור של מערת המכפלה בחברון, הרבה פסוקים. זה בא להוציא על זה ערך, יש ערך למקום שאבותינו קבורים. אז התורה העריכה בזה. ואפשרות שלישית אומר הרמב"ן, שזה קצת הפוכה מהאפשרות הראשונה, שיש מפרשים שזה גם אחד מהניסיונות של אברהם, שצריך לחפש ולהתמקח למקום לקבור את שרה, עד שמצא וקנה אותו. אז יש כמה אפשרויות כאלה. יש פה על העניין הזה מלבי.
גם מתייחס לשאלה. למעשה את השאלה הזאת ששאלנו, מה האריכות פה, כבר חז"ל ניסחו את השאלה הזאת. חז"ל בלשונה במליצית ניסחו את השאלה הזאת. אמר רבי אלעזר, כמה דיות משפחות, כמה קולמוסים משתברים כדי לכתוב 10 פעמים בני חטא. הסופר סתם שכותב כמה דיו הוא שופך וכמה פעמים נשבר לו הקולמוס, בני חטא, בני חטא, בני חטא, וענו בני חטא. מה כל האריכות הזאת? מה כל העניין? אז המאגי אומר פה עניין. הוא אומר, מה שהעריכה התורה בקנייה ופרטיה, למה? כי אברהם משתדל בזה לנטוע בלב העמים פינה גדולה מפינות הדת. יש פה יסוד בענייני אמונת הדת, ולכן התורה פה העריכה. מה? שהיא האמונה בהישארות הנפש אחר המוות, ובגמול העתיד שיהיה בין לנפש בין לגוף. כי גם הגופים ישני אדמת עפר יקיצו ביום הדין הגדול. יש עניין, זה לא יכול לשתות כי מחר נמות, במוות נגמר הכל. יש משמעות לדבר. והעתידים הצדיקים שיעמדו בלבושיהם, בגופים הגשמיים שהיו לבושים. ולכן צריך להכין לגוף המת מקום, כי יהיה התקת המתים, והגוף הזה יחזור אחר כך. אז צריך לדאוג למקום שהוא נמצא בו. וכן בני משפחתו, ואנשים צדיקים, ויש בזה הלכות, לא קוראים רשע אצל צדיק. לומדים את זה ממיתות בית דין, שהנשרפים ונסכלים נקברים לבד, ומיתה והרג, שזה מיתות יותר קלות, לבד. עד היום יש חלקת שומרי שבת, יש עניין בזה, ואין קוראים רשע אצל צדיק. וכל זה היה זר לבני חטא, שחשבו כי הם מתים בל יחיו, בא עם בני חטא, והגיע אברהם אבינו, שמכבדים אותו, ושמעון יוצא בקצווי בכל הארץ, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. כן אברהם, מה שתגיד, מה אתה רוצה? לקבור את שרה. הם שומעים עכשיו דבר שמעולם הם לא שמעו. לקבור את שרה, אתה מוכן לשלם כסף ולקנות? מי קובר? מי משקיע כסף בקבר? מבחינתם, חיית, אתה מת, נגמר הסיפור. מה עושים הגופה? לא נעים, זה מסריח, שלום מחלות, תשים אותה איפה שאתה רוצה. חסר אדמה? הטרחת את עצמך עד לפה, אתה מוכן לשלם כך בכסף? מה זה אומר? אם אדם גדול כזה כמו אברהם עושה מזה עסק גדול, סימן שיש לדבר הזה משמעות. אז זה פותח להם פתח להבין שאולי לא, המחשבה שלהם היא לא כזאת. יש חיים שלאחר המוות, יש המשך. לכן התורה פה מעריכה, זה מה שאומר, על ידי המעשה הזה שהיה בפרסום, ואברהם נתן ביד המערה הון רב, נתייסד אצלם האמונה, שברר להם שהשלמים, אין להם העולם הזה, אלא רק את האדמות של קבורה. זה מקום זמני, יש גם עניינים של נצח. לכן התורה העריכה. לטוע את הפינה מפינות האמונה, את הדברים, את הנקודה הזאת של תחיית המתים, שיש משמעות לנשמה ולנצח, ויש חיים שלאחר המוות, החיים שממשיכים, כמו שאמרנו, חיי שרה. זה המלבים פה אומר, לכן פה התורה יכולה בדבר הזה, חזקו ואמצו.